שלום, שמי יניב תלמור, אני מדריך בקידום, מורה פסיכומטרי בקידום בסוף 2003. אני מלמד באזור חיפה, בגרנד קניון קריון, משני הסניפים החיפאיים. הטיפ שלי הוא להבין שהפסיכומטרי כרגע זה מה שאנחנו עושים, ואנחנו צריכים להתייחס לזה בצורה רצינית, להיות מחויבים לתהליך, ולהבין שזה המרכז שלי כרגע, כי אני רוצה להצליח, ואם אנחנו משקיעים בסופו של דבר, אין שום סיבה שתלמיד לא יצליח. אני הכי גאה בעבודה הזו בעובדה שאני לוקח אנשים שלא מאמינים בעצמם וגורם להם להאמין בעצמם. תלמידים, הרבה תלמידים מגיעים לקורס שהם חושבים שאין להם סיכוי, או אני לא טוב והם מבינים שפסיכומטרי זה עולם אחר כשלומדים אותו בעיניים הנכונות, בעיניים שלנו. מה שאני אומר שכששואלים אותי כמה קיבלתי פסיכומטרי זה 222, שזה ציון עגול יפה ונחמד. הפסיכומטרי הראשון שלי, האמת, היה בי"א, כשההורים שלי הכריחו אותי לעשות, וקיבלתי 590. אחרי הצבא כבר עשיתי פסיכומטרי פעם שנייה בקידום אישי, עברתי את ה-700 בצורה יפה. אני בדרך כלל מספר לתלמידים שנפגש סיכום, אז אני לא רוצה כבר עכשיו לגלות את הסוד לכולם.